Thank you.
Ah, también toca a pie.
خلص تمام. يلا حبيبي عطار، شو بدك اتصل؟ I
Sadece iş amaçlı değil, gezi amaçlı gelmen lazım. Thank you.
şöyle biliyorum da bir kenara al ki. השחקנים שלנו? שחקנים, בואו. Yeah,
אותך אני לא ידעתי מה זה מי יוביל ולאן זה עוד רגע כמעט ונגשים עוד חלום קלנו מה מססתי נגל יסו לשמות הדריפר אפיל יסו תוכל לרצון מקסיב הסוף מתוד לגרפסוף נעבור לטקטור. רגע, תעצור לי את הפלייבק. בבקשה. נגנים, אני צריך אתכם לנגנים. לא מעניין אותי השאר. בוא רגע, מרקו, תעמוד כאן, זה חשוב כדי שתבין לך גוף צריך להגיד. כל הנגנים שלנו כאן, נכון? הנגנים פה. בוא נראה. יש נגנים כאן? כן. אפשר לרוץ? בוא נראה. עשה לנו פלייבק, בבקשה, גם השחקן והשחקנים. תבואו לראות.
מה קורה שם? כל סגור, סגור כל הדור. דווקא לפי דעתי זה היה פצצה, אני אשליף אחרון. תקשיב, תסתכל. תקשיב, אני לא שומע כלום. תקשיב לדעת. תקשיב, תראה את הנופל. תראה כאן, אם הגוף שלך היה טיפה יותר אליי, זה היה יותר יפה. אני צריך לך טיפה יותר אליי. את תסתובב ככה עד שהצלם לא זז. תהיה אליי עם הגוף. תהיה, תקשיב רגע, זה חשוב. זה מגניב, זה מוקד יפה. מוקד יפה, רואים אותם, חוזרים למשך. מכאן זה מתחיל להיפתח מאוד יפה, שימו לב.
נו, יום טוב, יום טוב. יאללה. Thank you.
זה היה מזה? עכשיו דיברתי איתו הרגע.
רגע, אני בא איתי.